גם מדבר באופן משניות. אבל שם בפולין קראו לי ברון משניות. שהתברר נולדתי ביוטה לבניסן תף רשפי זיין בירת שרווין על יד אסטרוינקה. נכון, אבא שלי היה מאיר אסטרוינקה ואימא שלי, אבא שלי השם משפחה שלו המשנייס, פה קוראים לזה משניות, שם היה משנייס. אבא שלי היה מהשם משפחה של המשנייס, והאימא שלי קוראים לה רייכל גבורה, קראו לה, לא רייכל, כאן קוראים לזה גמרא שם גבורה. ושם היינו אחרי, עד אחרי המלחמה. זה היה בערך באפריל 46 לפני פסח, חזרנו לפולין, אבל לא לצ'רווין, אלא מקום איפה שלפני המלחמה זה היה שייך לגרמניה, קוראים לזה רייכנבך, קוראים בגרמנית. ביידיש, בפולין, היה ריכבך, היינו שם, הייתי שם באיזה בקיבוץ מזרחי, שם שם באיזה גם כן, בליל שבת, יש שבת, קמנו כמה שבועות שם, כמה שבועות בקיבוץ הזה, אחרי זה הבריח אותנו מפולין לעבר הדרך צ'כוסלובקיה ואחרי זה לוינה, לוינה שם, לגרמניה. לצערי נפטרו שני אחים בתוך רוסיה והיינו שישה ילדים. לצערי אני נשאת האב, אחות אחת נפטרה ככה כבר את הנסיעה, שני ילדים כבר גם נפטרה, היא נפטרה ממש אחר מאיזה מחלה
ואח ואחות אחת נשארו שם שלא יודע מה קרה איתם. אח היה בוויינה, זה אברום, זה אברהם אברהמוב, שעמד בוויינה ונעשה מלחמה, אבל לא יודע מה איתו עכשיו, לא יודע. וגם אחות אחת בשדליץ, אחת שדליץ שחשבנו היא הייתה עם איזה קרובים, קרובים שלנו שגורו בשדליץ. חשבנו ששדליץ הוא בקונגרס פולין באמצע, אולי הגרמנים לא הגיעו לשם. הדרך לא יודע איך קונים לזה, אבל תקריות היו. הטכנולוגיה התפתחה, כבר כינינו לקנות רדיו. רדיו זה גם כן היה משהו, רדיו לא סתם. אז התווסף חומר, וכל מי שהביאו אותנו למרסיי, היינו כמה ימים במרסיי, אז במרסיי גם היינו חלקות על קבוצות, וכל אחת ללוות. עמדה שם במרסיי, כבר עמדה עניה עצמאות, ועשינו, וכל אחת צריך להיות לשגיח, לשים לב. שעמדה ענייה, שגיעי בשם, השמחה הייתה גדולה. בינתיים אנחנו מדברים דברנו ביידיש, ושם היה בזה, ודברנו, ובקבענו בענייה היו איזה מלאכים, בחוץ שכם אלה שבדים, עובדי ענייה, עשית עבודה שלהם. זאת אומרת, אחת בחוץ שכחת מהנייה אלינו, והתחילו כמו יהודים, תכף השמחה הייתה גדולה מאוד, תראו, עונייה בשם עצמאות ועוד בידן. ולא יפחוד. וזרדים עושיו אדוני בילי בשיעו, ושבתם מים בסוסוין ממים הישיעו, ואדוני ישר עמכו וחוסכו סלו, אדוני צבי סמוני מסקפלו נרדי ינקף סלו, אדוני צבי ששרו דמם בתי החבוך,
אדנו ישו מלך ענני ויום קרעני ליהודים הייתה עושה וסביקה כן תהיה לנו לידים הישו ראירו ושמחו ושושן לביקור כן תהיה לנו כויסי שישו